שלום, אני אריאל, והיום אנחנו הולכים לדבר על מצלמה חדשה של סוני, סוני F5. ה-F5 היא מצלמה מהז'אנר העליון של מצלמות קולנוע דיגיטליות, מצלמה שמתחרה במצלמות כמו אלקסה ורד אפיק. בסרטון הזה אנחנו נעבור על תכונות עיקריות של המצלמה, אנחנו נעבור על המפרט הטכני, נעבור על הכפתורים מסביב, שנדע כל כפתור מה הוא עושה, ולבסוף נעבור על כמה דברים עיקריים במניו של המצלמה. בוא נתחיל. ראשית, למצלמה יש שבב גדול, סופר 35 מילימטר, כמו מצלמות קולנוע, כמו בפילים 35 מילימטר. היתרון הוא שאפשר לעבוד עם עדשות קולנוע, כמו העדשה הזאת שיש לנו פה, עדשה של חברת קוק. כאשר עובדים עם ה-F5 ועם עדשות מסוג קוק, יש יתרון נוסף, והוא תקשורת אלקטרונית בין העדשות לבין המצלמה. מה זה נותן לנו? א', הצלם והעוזר צלם רואים בדיוק באיזה צמצם הם מצלמים, הם רואים בדיוק באיזה מרחק הפוקוס ואיזה עדשה מורכבת כרגע על המצלמה. המטה דאטה של העדשה נשמר על הקבצים, ובפוסט אפשר לראות את כל הנתונים שהיו בזמן הצילום, אפשר לראות שוב איזה עדשה הייתה מורכבת על המצלמה, איזה צמצם ובאיזה מרחק היה הפוקוס. זה חשוב בפרויקטים שיש בהם אפקטים מורכבים וגרין סקרין. מה שמבדיל היום בין מצלמות יקרות למצלמות יקרות יותר הוא בעצם פורמט ההקלטה ואיכות הקבצים. כלומר, הדחיסה של הקבצים, כמה המצלמה דוחסת. המצלמה הזאת, ה-F5, מקליטה בפורמט הכי גבוה שיש היום. היא מקליטה קבצי RAW ברזולוציית 4K. 4K, כלומר P4 מ-HD. Slow motion, כרגע אפשר לצלם ב-F5 עד 50 פריים לשנייה. כנראה שבעדכון גרסה הבאה, בעוד חודשיים-שלושה, אי אפשר לעשות יותר, כרגע זה עד 50 פריים לשנייה. בואו נסתכל חיצונית על המצלמה. ראשית, יש לנו את ה-Viewfinder. ה-Viewfinder הזה שמורכב פה זה Viewfinder חדש, מאוד מאוד איכותי. טכנולוגיה חדשה שנקראת OLED, ברזולוציה גבוהה, 1280x720. על ה-Viewfinder עצמו יש כפתור Magnify. אם אנחנו רוצים לעשות עכשיו זום אין דיגיטלי, לבדוק שאנחנו בפוקוס, לחיצה על הכפתור, עושה זום דיגיטלי. יש ND מובנה למצלמה עם שלושה מצבים, מצב נקי ועוד שני פילטרים ND, ND 9 וND 18. יש פה כפתור לוק שבעצם נועל את כל הכפתורים שיש על המצלמה שלא מישהו ייגע לנו בטעות. כל הכפתורים האלה, 1, 2 ו-3, זה כפתורי אסיין שאפשר לתכנת ואפשר לשים בעצם כל דבר שנמצא במניו, אפשר לשים פה באחד מהכפתורים האלה. פה יש פאנל שמכירים מי שעבד עם מצלמות אלקסה, זה קצת דומה, ובעצם יש פה גישה לכל מה שרואים פה בפאנל, כן? אם אני לוחץ פה על הכפתור, נפתח לי חלונית ואני יכול לשנות את השאטר, כנ"ל לגבי טמפרטורה צבע, ובעצם כל מה שמופיע פה על הפאנל נשלט דרך הכפתורים האלה. למצלמה יש שני סלוטים של כרטיסי S-by-S, החלק האחורי פה של המצלמה זה בעצם המקליט החיצוני של המצלמה, המקליט מקליט רק 4K RAW, אי אפשר להקליט עליו קבצים אחרים. המצלמה מקליטה במקביל גם על הכרטיסי S-by-S, קבצי HD, ועל המקליט החיצוני, קבצי 4K. הכרטיסי S-by-S, כרטיס של 64 ג'יגה, שווה לשעה הקלטה. כרטיס SSD של 512 ג'יגה, שווה לשעה הקלטה. יציאות וידאו של המצלמה. למצלמה יש שני סוגים של יציאות. יש את ה-SDI המקצועי, ויש לה גם יציאת HDMI. זה יתרון, לפעמים רוצים לחבר מכשירים שמקבלים HDMI בלבד, אז המצלמה מוציאה גם HDMI. כניסות סאונד של המצלמה, למצלמה יש כניסות סאונד מקצועיות, כניסות XLR, אפשר לברור בין מיק לליין, אפשר לתת פנטום למיקרופונים חיצוניים. היציאה פה זה היציאה בעצם ל-Viewfinder של המצלמה, זה הנקודה החלשה של המצלמה שקצת מפחידה, כדאי לשים לב לקבל הזה, אני ממליץ שמכניסים את המצלמה לתיק, פשוט לנתק את הקבל שחלילה לא יקבל מכה. יתרון נוסף של המצלמה הזאת הוא בצילום כתף. המצלמה הזאת היא מאוד מאוד נוחה לצלם איתה כתף. המצלמות הקודמות כמו ה-C300, כולנו מכירים את זה שזה לא ממש נוח, המסך יושב גבוה, צריך להתחיל לחבר כל מיני viewfinderים ועזרים חיצוניים בשביל שזה יהיה נוח. פה המצלמה יושבת ישר על הכתף. הסנטר של המצלמה, מרכז הכובד של המצלמה יושב על הכתף, אני כמעט לא מרגיש את המשקל של המצלמה. הידיעות יכולות להתחבר ישר לגוף של המצלמה, והעינית יושבת במקום הנכון. מאוד נוח לצילום כתף. זאת הייתה היכרות ראשונה עם הסוני F5. אנחנו נשמח לתת לכם שירות, נשמח לענות לכם על שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בטלפון, במייל, אתם יכולים לכתוב לנו הערות מתחת לסרטון, ונפגש בהפקות. תודה רבה.